קחו לכם רגע, רגע מהגולן, רגע מהנוף. נספר לכם שהסוד הוא במים, שהסוד הוא באדמה. שאלו המלחים והמינרלים שמתחככים בסלע הבזלת. הם אלו שגורמים לשבני הקשוק לפתח טעם שקיים רק כאן. שאנחנו מבשלים בתהליך מבוקר, בעבודת יד. תוך הקפדה על בחירת חומרי גלם איכותיים ביותר. בזלת. בזלת פילסנר, 4.9%. בזלת חיטה, 5.1%. בזלת אייל אימברי, 6.4%. בזלת דאבלבוק, 8%. בזלת IPA 7%. אוסף טעמים וניחוחות שלא ישיר את חובב הבירה האדיש ויעורר בו את הרצון ללגימה נוספת ומרווה. בזלת.